שבוע טוב, ברוכים הבאים. כשאני הייתי נער בן 15, לפני כ-13 שנה, גרתי בדימונה. ולא, בעצם זה, כן, הייתי בן 15 אז. ויום אחד שכן שלי יעקב, מה אני יכול לעשות? אני שכן שלי זה יעקב. אני לא אופרה חזה ששמעתי ששכן שלה עכשיו זה סטינג. אז יעקב, השכן שלנו, עבר דירה. ועמדנו כל החבר'ה של השכונה והסתכלנו איך יעקב זה ומעלה כל מיני רהיטים וסמרטוטים אל המסעית שעמדה. ולכל אחד מן הילדים יעקב נתן משהו שהוא לא צריך. לאחד הוא נתן נהיל, לאחד הוא נתן מכונת כתיבה שלו כותבת. ולי לדוד, זה בעצם השם שלי לפני שהתחלתי להופיע בפארקים, לי הוא נתן שני תקליטים של שלי ברמן. שלי ברמן, בדרן אמריקאי, יהודי כמובן, איך אפשר אחרת, אבל מופיע באנגלית, אנגלית לא ידעתי, ופטפון לא היה לי. אבל למזלי, ברחוב בו גרתי בדימונה, זה קצת מצחיק להגיד את המשפט הזה, כי כל דימונה כולה הייתה רחוב אחד. גר המורה לפסנתר. ככה צריך להגיד את זה, לפסנתר, להוציא את הסנתר והמילה יוצאת. והמורה לפסנתר אמרה לי, דוד, אני הרי יש לי פטפון ואני יודעת אנגלית מצוין. אתה תבוא אליי מדי פעם, ואני אתרגם לך את השלי ברמן הזה, זה ממש דליקטס האיש הזה. היום בדיעבד אני זה ממנה כאילו צחוק, אבל אני חייב לה תודה. כי בזכותה אני התוודעתי אל שלי ברמן. איך אני אסביר לכם, שאתם גדלתם על קליף ועל אלוויס, אני גדלתי על שלי ברמן. פעם בשבוע הייתי באה אל גבירתה, אל אותה מורה לפסנתר, והיא הייתה דואגת שהילדים שלה לא יהיו בבית. לא שהיא חשבה שהם יפריעו, היא רק חשבה שהעוני שאני בא ממנו מדבק. ולימדה אותי להקשיב ולהבין את שלי ברמן. סיפור אמיתי. לפני כשנתיים נסעתי לארצות הברית, הייתי מוכרח לנסוע, כי נגמר לי הפאקו רבן. ואני הולך בניו יורק לתומי, תומי זה פינת 40 סקנד, ופתאום אני רואה מודעה. שלי ברמן בהופעה חיה. אני חשבתי שהוא מת, מה הוא עוד חי? ניגשתי לקופה והתחילו, הסתכלתי דרך הגדר הזאת של הקופאית ואמרתי לה, excuse me, do you have one ticket for tonight? זאת שיחה באנגלית. והיא אמרה לי כן. ועבדכם הנאמן, דוד מדימונה, השיג כרטיס להופעה של שלי ברמן. נכנסתי לאולם והאולם היה קטן. קטן כמו בציוני אמריקה, והיו בו 10 אנשים. שניים ישבו פה, אני ישבתי פה, אחד ישב פה, לא, אחד ישב פה, אני ישבתי פה, ואז כמו שרק באמריקה מכירים את העסקי השעשועים, מה עושים איתם כשיש מבוכה כזאת גדולה שעשרה אנשים באולם, הרמקול הכריז, ladies and gentlemen, שלי ברמן, והוא יצא. הוא הזדקן, לא כמו אלוויס וקליף שלא הזדקנו כל אחד מסיבה אחרת. הוא ניגש לקצה הבמה, הוא הסתכל עלינו, ואמר לנו, אתם בטח נבוכים שרק 10 אנשים באו לראות אותי, אל תרגישו לו נוח. זה בגלל הגשם. בגלל הגשם באו 10 אנשים. אתמול, כשהייתה שמש, אף אחד לא בא. ובאמת, אם יש טראומה בעסקי השעשועים, וזה כל יום, המון המון שנים, כל בוקר, תבואו או לא תבואו. היום שירד גשם כזה בבוקר, ואני ישבתי במיטה ככה בפוך, והרעמים יראים, ואמרתי, מי יבוא היום בערב? היום ההצגה שלנו חוגגת 240 הופעות, אבל אני לא שוכר שכשהתחלנו את ההצגות, האולמות לא היו קדושים, לא היו קדושים כמו היום. אני זוכר ימים, שאנשים היו מתקשרים לקופה לשאול עם שני כרטיסים לדודו דותן, אז הקופאית אמרה, כן, אתה בא לפה שדודו יבוא עליך. היו ימים כאלה. אסור לך לשכוח מאיפה באת.